סוליקה, הפקות אירועים אותנטי. אוהל חינה מפואר, תפאורה אותנטית לחינה ברמה גבוהה. תלבושות מרשימות לזוג, להורים ולאורחים. סוליקה, כל מה שצריך לחינה. סוליקה, 050-534-1353. סוליקה, שולחן מעוצב בעוגיות מרוקאיות בעבודת יד. חינה, נרות, סרטים לידיים ועוד. הפריון מעודר, אביזרים, כל כלול. כל כלול. סוליקה, ענקית החינה, אצלכם באירוע. בהנהלת כהן אוסנת, 050-534-1353. סוליקה. סוליקה, הפקות אירועים אותנטי. פרטים נוספים באתר שלנו, סוליקה.co.il.